שלום, שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו פרשת פנחס, פרק כ"ז, אומרת התורה, פסוק י"ב, אני קורא שתי פסוקים. ויאמר השם אל משה, עלה אל הר העברים הזה וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ראה את הארץ. מיד אחר כך פסוק, אחר כך פסוק י"ג, אומר התורה, וראית אותה ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך. שרבנו הרוחני הקדוש, למה כתוב עוד פעם וראית אותה אחרי שכתוב קודם, הוא ראה את הארץ? אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו הרוחני הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. הוא ראה אותה, היינו חושבים בעין טבעית. אומר הרוחני הקדוש שכתוב עוד פעם, הוא ראית אותה, להגיד לנו שלא הכוונה שהוא יראה אותה בעין טבעית באור השמש, אלא הכוונה שהוא יראה אותה, הקדוש ברוך הוא יביא לו אור מיוחד. יביא לו אור מיוחד, אור הגנוז, אור מיוחד, יביא לו אור מיוחד, ועל ידי זה הוא יראה את הארץ. ולמה כתוב אחר כך, ונאספת אל עמך גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך? אומר רבנו, האור החיים הקדוש, חכמים זכם וברכה לימדו אותנו, שמתי שמשה רבנו עלה עם אהרון, שאהרון נפטר, אז אהרון אמר למשה רבנו, שאם הוא היה יודע את מה שהוא מרגיש, את הגילוי שהוא מרגיש ככה בעת הזאת של המיטה, הוא היה רוצה את זה. היה רוצה את זה קודם. אומר הרוחיים הקדוש, אומר כאן הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ונאספת אל עמך גם אתה. אל תפחד מהמיטה. כי גם אתה תראה, שאתה תגלה את האור הגדול הזה, שאתה תרגיש באותו רגע, הם היו הרי צדיקים, שהם הרגישו במיטה את האור הגבוה הזה, אז גם אתה, והראיה לזה, כאשר נאסף אהרון אחיך, כמו שאהרון אחיך אמר לך, בשעה שהוא נפטר, שמה יודע את זה, היה רוצה את זה קודם, גם אתה, שאתה תראה את האור הגדול הזה, אתה תרצה בזה. ולכן, אל תפחד מהפטירה, מהמיטה. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.